שלום, אני מעיין מאומנות האמונה, והיום נלמד איך הופכים כתר למלך. אז בשם השם נעשה ונצליח. נתחיל. במקרה הזה אני רוצה ליצור תכלת, אז בחרתי את הטורקיז הזה ואני מעבירה אותו עם הלבן. כן, זה הגוון שאני מתכוונת אליו. אוקיי, נתחיל בצביעה. באופן כללי אני אוהבת להשתמש בצבעי אקריליק. צבעי אקריליק הם צבעים על בסיס מים אחד, שזה אומר שהדילול שלהם והניקוי של המכחולים הוא במים, ומאידך הם עמידים במים לאחר הייבוש. יופי, נראה לי שהבחור צבוע היטב. ברוב המקרים אני גם עושה שכבה שנייה. אני מקפידה על החורים, הסדקים, הרגליים, שהכל יהיה מכוסה היטב ושהכל ייראה פשוט טוב. ואני מחכה גם כמה שעות בין צביעת השכבה הראשונה לשכבה השנייה. אוקיי, עכשיו שהוא צבוע לגמרי, אנחנו נהפוך את מר בחור. כמובן אפשר לצבוע אותו באותו צבע, אבל אני אוהבת במיוחד חגיגת גוונים. אז בחרתי את הסגלגול הזה לצביעה הפנימית. כמו שאתם רואים, אני לא מלאה את עצמי בצביעת המקומות שלא נראים לגמרי. ממש אין צורך. ועכשיו, לחלק היותר אומנותי. לשם כך אני בוחרת מחוברת מחולות הגאולה מנדלה לצביעה. אני מודה שקשה לי לבחור. אוקיי, ניקח את זו. אני חושבת שהיא תתאים גם לצבעים של הכיסא. ואני החלטתי לצבוע אותה בטושים דקים. אז בואו נראה איך זה. לא נראה לי, זה כהה מדי. סורי, אני מחליפה הילוך. אני עוברת לצבעי עיפרון וצבעי מים, משהו יותר סולידי. אוקיי, בחרתי מנדלה חדשה. כן, נראים לי הצבעים האלה יותר רכים וכרגע הם יותר מתאימים לעבודה הזאת. מה שמיוחד בחוברת מחולות הגאולה זה שכל המנדלות הם צוירו ביד ולא במחשב, וזה נותן נופח אישי יותר ופן קצת יותר אומנותי. והן גם מודפסות על בריסטול, כך שנוח לעבוד איתם בכל צבע, בצבעי מים, בכל צבע מכל סוג שהוא. הנה זה כמעט מוכן. בסוף אני גוזרת את המנדלה הצבועה בצורה מעניינת. כמובן אפשר בצורת עיגול באופן פשוט וסימטרי לחלוטין. להמשך התהליך אני משתמשת בדבק מגע שקוף. אני מקפידה למרוח אותו על כל הדף, ממש עד הקצה. אחר כך אני מורחת את הדבק גם על הכיסא עצמו. ועכשיו מדביקה. חשוב לדאוג שיהיה מספיק דבק גם בחלקים החיצוניים של המנדלה. ואני מצמידה אותו לכיסא בצורה כזאת, כמובן דואגת שהמרכז יהיה במרכז לכיסא. התנועה היא סיבובית וטיפה בלחץ. עכשיו לתיחום אני גם משתמשת בצבעי אקריליק בשורפרת. את הגוון שאתם רואים כאן אני יצרתי מערבוב של סגול כהה וורוד פוקציה. אתם יודעים, אם אפשר מסובך, למה שאני אשתמש בצבע פשוט? אני מורחת את קו המתאר אחד חיצוני ואחר כך גם קו פנימי. זה שומר על הקצוות של המנדלה. ובכל זאת, אתם יודעים, מדובר בנייר, אז לשימוש של רהיט זה חייב להיות דבוק היטב.
וזה גם, מבחינת גוונים, זה מה שמוסיף קשר בין הפנים לחוץ, לחלק התחתון, הצבוע, סגול. ממש חשוב, אחרי שכל העסק יבש, למרוח לקה. נכון, ניחשתם, לקה על בסיס מים, נוח, בריא ואקולוגי. הלקה מצד אחד מעמיק את הצבע, ויותר מזה הוא שומר עליו, והוא שומר גם על הנייר, וטוב להקפיד על 2 שכבות ממש נדיבות של לקה שקופה. והנה המלך. יש עניין שהכל יתהפך לטובה, וזה בידינו. תודה רבה.